הפסקת פרסומות, תודה שהצטרפתם אלינו, מתרגשים להיות כאן. אנחנו פאנל פודקאסט חדש על תעשיית הפרסום, כחלק מסדרת הפודקאסטים של רדיו 103. אנחנו כאן בפרק ראשון ומיוחד, כדי לדבר על כל מה שקרה השבוע בעולם השיווק והפרסום הישראלי. השבוע הזה, כמו בחודשים האחרונים, בצל המלחמה. אחרי שמשרדי הפרסום החליפו את משרד ההסברה, נשאל מה הם עוד יכולים להחליף. ננסה לחבר לכל פרסומת אפשרית בעולם את הביטוי יחד ננצח, וכן, לא נשארו הרבה פרסומות כאלה. נתעדכן על הטרנדים החמים והלוהטים בעולם הפרסום והשיווק, ובסוף נחכה כולנו לשמרית, הסמנכלית שמגיעה באיחור לכל מצגת מכרז. חזקו שישורון, הילה סולומון וניב דשא, הפאנליסט הקבוע, היו איתי כאן בפרק הזה. אני תמיר זוהר, ועכשיו, הפסקת פרסום. ניב דשא, שלום. היי. אתה מנכ״ל במשותף, לא, כן, לא רק מנכ״ל, גם משותף בסוכנות הקריאיטיב והאסטרטגיה סולט אנד פפר, יחד עם תמיר זוהר שמדבר עכשיו. דרך מוצר מוזרה להציג את עצמך. כן. אתה איש קריאיטיב, אתה איש תוכן, אתה במאי מצליח, אתה קריין. בשעות הפנאי, אתה מנחה לשעבר בערוץ הילדים. בוא נעשור. ואתה קצב לשעבר, אתה ניהלת פלאפל בגיל 14. מכל הקצוות שהגענו אליהם ביחד ולחוד, אני מעניק לך את הצגת חברי הפאנל. וואו, אוקיי. כן. תודה. בבקשה. היי חברי הפאנל. אלן אלן, כבוד גדול להיות פה ברמת השרון. איזה קולות. עכשיו אני אסביר מי עומד מאחורי הקולות. אז מי מיני, לא רואים, זה פודקאסט. הוא איש קריאיטיב מבריק, כבר למעלה מעשור, מרצה מבוקש, שם נרדף ליצירתיות. אפילו אחד המשרדים שבהם עבד פעם, פרסם מודעת דרושים והציע לאנשים להיות הוא. אמיתי לגמרי, נכון? זה קרה. כיום הוא בין השאר מנהל קריאיטיב עבור מתי משפחות החטופים והנהדרים. אני שמח להציג את התשובה של הדור שלנו לשמעון פרנס. מחיאות כפיים, יש את הפיצ'ר הזה? לא, לא שמנו. לא צריך. חזקוש, ישורון. את יודע שזה גם בדיחה ויזואלית, שמעון פרנס. לא רואים שאני ג'ינג'י. נכון, הוא ג'ינג'י. אני עכשיו צריך להישמע כמו שמעון פרנס. צריך להישמע כמו ג'ינג'י עכשיו. הוא הסביר את הבדיחה. אוקיי, ומימינו, מימינו של חזקוש, הילה סולומון, מנהלת קריאיטיב במשרד הפרסום לאו ברנט, בעברה קופירייטרית ומנהלת קריאיטיב במשרדי הפרסום דיבור ואברהם, תסריטאית אברהם או אברהם? אני תמיד ההי שם לא... אברהם. אברהם. למה לא אמרת את כל קורות החיים שלי? כי לא היה... לא כתבו לי. אוקיי. גם ככה אחרי ההנחתה ממך של שמעון פרנס, אני אין איך להרים לי. חד משמעית. עליי הוא אמר שאני קצב, אגב, כן? זה לא תורם שום דבר מקצועי. הילה היא תסריטאית ומרצה לכתיבת תסריט. כן, זה הגיוני, לא? זה, כן, זה, עשיתי את זה. היא כן. גם סטודנטית לפילוסופיה, סוציולוגיה ומגדר. נרשמה השבוע לחוג. קרמיקה. בבקשה, זאת אני. אמיתי, את לומדת מגדר עכשיו? אני לומדת מגדר כבר, כן, כבר תקופה, בטח. למה אני פה? ומה למה יכול... אני פה? מה הרשמים מלימודי המגדר? בנים זכרה. וואו. ובנות איזה זה. איזה קורס טוב. ואני באתי כן. לייצג פה את הזה, כן. לא, זה לפודקאסט אחר, אבל נראה לי נשמור. אני צריך לשמור פה על ההומור, זה פחות ה... חד משמעית. כן. טוב, צוות שלי, צוות יקר, אנחנו ניגש, וואו. ניגש להמשך תמיר. קח את זה מכאן. תודה, יש לכם משהו להגיד, צוות? את על החוג שנרשמת השבוע. אז זהו, אז אני התחלתי לעשות, אני בשנת אבל, אבא שלי נפטר לא מזמן, ואני החלטתי שאני הולכת לעוף על החיים שלי, נרשמת לחוגים. זה הולך להיות השנה הכי טובה שהייתה לי בחיים, ואני מתחילה בחוג קרמיקה, ואני מתחילה גם ליצור נרות בבית. אז זהו, זאת הולכת להיות השנה שלי. איזה יופי. קודם כל. אין כמו ליצור נרות בשביל להגיד, אני אף על החיים. נו בטח, מה? אני קונה נרות רחניים, כאילו אני לא רואה בעיניים. עכשיו זה יקר, אז אני מחשבת כמה נר עולה לי פר שעה. זה משתלם. אני לא מזמן רציתי לקנות לרחני, ואז נזכרתי שאני תטרן, וכאילו... אתה עדיין נשאר עם הפונקציה של הנר. אגב, זה גם העונה של הנרות עכשיו, סליחה, כי אנחנו פשוט בתקופה קצת של נרות. חד משמעית. גם חורף, גם עצב. גם אבא שלה נפטר. הכל ביחד. הכל מתחבר. טוב, תראו, התוכנית הזאת, הפודקאסט הזה, העניין הזה, הוא מעניין, כי אנחנו הולכים להיכנס פה לסבבים, לסיבובים. אני אעזור לכם, אני אנחה אתכם, אני אוליך אתכם בדרך, ואנחנו עושים סיבוב ראשון שנקרא פתק החלפה. פתק החלפה! ובסיבוב הזה,
אנחנו בעצם נעזור למדינה איפה שהיא מתקשה. ואני אסביר, משרדי הפרסום, אתם יודעים, החליפו בחודשים האחרונים את משרד ההסברה בפועל, אבל להריק שגלית דיסטל השאירה, הוא כל כך עמוק, וואו. הוא כל כך, במשרד למשימות לאומיות, יש כל כך הרבה משימות, שאתה אומר, שאין מי שימלא, ולכן אני חושב שזו ההזדמנות שלנו, כנציגים של סוכנויות במשרדי פרסום, להציע את עזרתנו למען המדינה, ולהחליף עוד משרדים מיותרים או פחות מיותרים. אז חזקוש, תחליף משרדים. וואו, אוקיי, תראה. אני קודם כל חושב לקוחות שלנו, של משרדי הפרסום, יכולים לעזור למוטט את החמאס. כן. כי הרי תמיד אומרים שהחמאס זה רעיון. ומי יודע להרוג רעיון? לקוח. בבקשה. אני אהבתי את זה, הפאנץ' הראשון בתוכנית, אני אהבתי אותו מאוד. תודה רבה. הסתבכת עם כמה לקוחות. כסטודנטית למגדר. כן. מה, איך את, כאילו, על הסקאלה של מגדר? בבקשה, הרמת לי להנחתה, אחוש שרמוטה. אז אנחנו באמת נחליף את המשרד למורשת, כי יש המון המון במה להתפאר. מדובר בענף עם מורשת ענפה של הטרדות מיניות כמובן. אנחנו נבנה חלל לכל מטריד, ככה עם הפסל שלו, כמו שאנחנו אוהבים, ונחגוג את זה. לכל מטריד, נקודה. מי שבא כועסת מהלימודים. כן, אנחנו בכל זאת. תמצא לי אחת, סתם, יש, בטח. וואו. יפה, אני רוצה להמשיך. באתי להרים את האווירה, חברים, אמרתי לכם. אני נתתי לה את הכבוד. אנחנו בשמיים כבר. כן. אני רוצה רגע להמשיך, כי דיברתי על מיטוט החמאס, אבל אחרי שנמוטט את החמאס, אנחנו נעשה טרנספר, כלומר עידוד הגירה. אגב, זה גם משהו שמשרדי פרסום מאוד טובים בו, זה לחפש מילים, נכון? זה לא עידוד הגירה, אנחנו לא נזרוק אותם לים, נעשה להם הטבלה, רענון גיאוגרפי, משהו כזה, תקופת צינון. אבל באמת, אנחנו ניקח את כל ערביי עזה, נעביר אותם לכאן, כלומר לעיר כאן בצרפת, אוקיי? זה יהיה אחלה קייס לכאן, איך נחלנו את הסכסוך. ואחרי שנסיים עם ערביי עזה, נעבור לערביי יוש. אתם זוכרים שפעם הוויכוח הכי גדול היה מתי אנחנו מפנים את חאן אל-אחמר? נכון, ברור. אז ניתן לתקציביות, אוקיי, להחליט את הלוז של זה, ואז היום, עכשיו מפנים, את חאן אל-אחמר. דחוף, זה דחוף. דחוף, באו להיום, היום חייבים לפנות אותם. וואי. ניב? אוקיי, טוב, וואו, יפה, אתם חזקים מאוד. אני אגיד לכם מה, קודם כל, אני חושב שלמשרדי פרסום, וכשותף באחד כזה, יש הרבה מאוד חסרונות. אבל היתרונות שלהם, בעיקר של רובם, שיודעים יחסית להתמודד במצבי לחץ, יודעים לעבוד בריבוי משימות, נכון? משרדי פרסום עובדים הרבה מאוד משימות. והרעות החולות של משרד התחבורה מרימות לי להנחתה שמשרד פרסום צריך לעזור בעולם התחבורה. תחשבו עם כמה משימות היו מתמודדים, כמה דדליינים היו מצליחים להספיק, מה שהיום די נופל. אגב, הייתי את השרה מירי רגב הייתי משאיר, כי דמיינו אותה כסמנכ"לית לקוחות. וואו, זה בולדוזר רציני. אבל לא לתת לה להתערב בקריאיטיב, תראו מה קרה לרכבת הקלה. שם של תרופה. דנקל. איך קוראים לזה שפדן, לא הכל. משהו כזה, דנקל. דנקל, כן. זה לא טעים, זה לא נעים, זה לא עושה חשק לעלות על זה, וחבל, הרכבת יפה. אגב, אני בגלל זה לא עליתי. רק בגלל זה, אתה מבין? אני מחזקת אותך. ואולי בגלל שזה קו אחד שמגיע לארבע תחנות. אולי גם בגלל זה. מה עושים עם זה? הילה? אז אני מציעה שאנחנו נחליף את משרד החוץ, ואנחנו עושים הכל, חוץ מפוסטים, הודעות גוגל, גנטים, טקסטים, נלווים, טאבולה, אדרן, וניהול הכוח בכללי, כי למי יש כוח לזה? נכון. ניב, יש לך עוד דברים? לא, קודם כל, אם אני צריך לבחור מבין ההצעות שהוצאו פה, אז אני בוחר בשלי. כזה נוח, כי זה המנהל קריאיטיב שתמיד בוחר את הרעיון שלו. בדיוק, אתם מבינים? אבל לא, אני באמת חושב שכל המשרדים צריכים חיזוק, כולם לא עובדים טוב, ובואו ניתן למשרדי פרסום לעבוד, למה לא? יופי, יופי של פינה. כן, האמת שאנחנו צריכים להחליף את משרד העבודה כדי שתיכנס קצת עבודה בתקופה האחרונה, כי אנשים על משכורת בשביל לכתוב מודעות גוגל. גם נכון. אז זה משהו שהוא חשוב. אגב, ניב, דיברת על הקרייססים במשרד והלחצים, אתה מכיר את זה שיש באמת קרייסס במשרד, ואז מלא בלגן, ואז תמיד יש את ההוא שאומר, חברים, זה בסדר, אנחנו לא רופאים, זה לא חדר ניתוח. נכון. אז את משרד הבריאות אנחנו לא נחליף. אגב, או שנחליף ונפטר את האיש הזה. גם בהקשר הזה של אנחנו לא רופאים, אז תמיד יש את אותו אחד שאומר אנחנו לא מטיסים חלליות לחלל. נכון, זה לא מדע טילים. מה זה?
איך, מי האנשים האלה שעושים? אין הרבה מדעני טילים שאנחנו... גם אין לנו באמת משרד כזה, סגרו את משרד החלל וזה, לא? זה לא קיים, הדבר הזה. זה לא קיים, אז אין את מה להחליף, בסדר. אגב, אני רוצה גם תשובה רצינית. כן. כי יכול להיות שמישהו עלול לחשוד שאני ימני. שלי היה רציני. מהתשובות שאמרתי קודם. כן. אז סתם, כאילו, אני לא ביביסט, כן? אני לא בעד ערוץ 14, ואני באמת, באמת חושב שמי שסולד כמוני מערוץ 14, צריך, התפקיד שלנו כפרסומאים זה להפסיק לפרסם שם, פשוט. חד משמעית. יפה, אהבתי. בזה באמת יש לנו השפעה ויכולת. אהבתי שסיימת ברצינות. כן, אני בן אדם רציני, אני ככה מכל הזוויר. הוא בא להשחיל לנו אג'נדות פה בעצם. ביחד ננצח. זה באמת פינה מצוינת שלכם, כל הכבוד, גם הצלחתם להשחיל לא מעט אג'נדות, אז באמת כל הכבוד. אני מרגיש שבאופן אישי, אני הרבה יותר מחובר למגדר שלי עכשיו. אני לא הרגשתי שאלה יותר מדי. חברות, למה אני פה? תודה. טוב, אנחנו יכולים להתקדם לפינה הבאה כבר, מי היה מאמין, שנקרא תחזיקו טוב, תראו מופתעים, יחד ננצח. ביחד ננצח. בפינה הזאת אנחנו ננסה עם מה שעוד נותר לנו להוסיף לו את הביטוי יחד ננצח, והיתרון הגדול שאנחנו ברדיו. זאת אומרת, אין פה עכשיו עלות הפקה של תשדיר, אנחנו פשוט יכולים להפיק אותו כאן, וזה מה שמדהים. אז ניב, תפיק בקשה תשדיר של יחד ננצח. מעניין, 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 מעניין. זה כאילו, אנחנו נשארים בעולמות היחד ננצח, נכון? זה כאילו... כן, אתה יכול ללכת... אני יכול לעשות קול רדיופוני כדי שזה... תתחברו אליי? רצוי. אוקיי. יש לך קול יותר רדיופוני מזה? אתה מוכן? למרות הכל, ודווקא עכשיו, חופשה בקטר. יפה. אני שוכנעתי. מעולה. חזקוש. אוקיי. במיוחד בימים אלו, פיצוחי אפולה כאן איתכם. כי לא משנה אם אתם שחורים או לבנים, אף אחד לא יודע מתי תיגמר התקופה הזו ומה הלוז. הבנתם? כן, לא? כן. ולכן חשוב שכולנו נקלף את הקליפות ונשמור על גרעין מאוחד. פיצוחי אפולה, יחד נפצח. יפה. יפה, יפה מאוד. אוי, גם לי יש אחד עם משחקי מילים. אהבתי מאוד. יפה, הילה. לקוחות יקרים, אנחנו יודעים כמה קשה לכם בימים אלו, אבל לא מספיק, חדש בבתי המרקחת, כדורי ויאגרה ללא מרשם, ביחד ננצח. יפה, יפה. יש לי בתיק אגב. יפה. היא אוהבת גברים, אילה? ידעתי זמכור לכם. רגע, אני גם רוצה איזה אחד ארוך. בסדר? לך על זה. הוא גם רוצה אחד ארוך, זה גם תשאיר טוב לביאגרה. זה היה, זה ההמשך שלך. אז אני אגיד, דווקא עכשיו, כשכל הבנקים מציעים את אותו הדבר, אנחנו בבנק דיסקונט נציע את אותו הדבר גם אנחנו, רק עם פרזנטורית בת. ביחד, ננצח. יפה, אומרים פרזנטור בת. די חזקוש. היא הסטודנטית למגדר, לא אתה. נכון, ואני לא תיקנתי אותו. היא לא תיקנה. או גם האבא של הפודקאסט, אני עוד לא מרגישה בנוח לתקן אותו. למה תמיר לא אומר דברים? הוא רק כאילו מנחה אותנו, הוא מסביר לנו. אני מנסה להנחות אתכם, זה מאוד מקשה עליי, אבל אני באמת מנסה. אתה רוצה שאני אתן לך? איזה מונחים אנחנו? הנה, ניב ייתן עוד אחד שהוא כביכול שלי. מה? זה לא נכון, אבל אני אעשה את זה. אוקיי, אז אני אגיד, כי חזקוש קודם הוא אמר עם הגרעינים, ביחד נפצח, אני מזכיר למי שלא, שיצטרף רק עכשיו. אז יש לי את האקדמיה ללשון עברית, מחזקת את כוחות הביטחון, כי רק יחד ננסח. יפה, יפה מאוד. חריף, חריף מאוד. זה ידוע שהאקדמיה צריכה לעשות פרסומות בטלוויזיה, אבל בסדר, זה פנטזיה. אתמול ישבתי עם חברים ועל חבר רעיון למוצר חדש. זה לא במסגרת הפינה, אבל אני אציע את זה בכל זאת. זה לגמרי בפינה. קרם לחוטי. תנו לזה רגע. חברים, בירותיי ורבותיי, זה תומר אסולין. למה לא לקחת את הקרדיט לעצמך? כי אנחנו עושים את זה במשרדים, אבל אנחנו מחוץ למשרד. אם כבר תימני וקרם לחוטי, אז לאותו תימני הייתי מציע גם קרם לחוכי. אוהו! איי, איי, איי. יש פה פודקאסט גזעני, חברים. תודה לאסף אשטר שהצטרף אלינו. ואנחנו ממשיכים לעולמות רציניים יותר עכשיו, וזה קצת חדשות. מבזק אקטואליה. תראו, פודקאסטים זה לא מוצר אקטואלי במיוחד, כי אפשר לשמוע אותו כל הזמן, אבל אנחנו בכל זאת נרצה להתחבר לחדשות השונות, ויש כמה דברים שקורים בתקופה האחרונה ששווה לשים עליהם את העין, כמו שאומרים. אז קודם כל, האם אתם שמעתם על המונח fake out of home, או בעברית זיוף מחוץ לבית?
יפה, ניב יסביר לכם. אני, מה? את רוצה שאני אסביר? לא, באתי להגיד כן, שמעתי, לא, באתי להסביר. מסתבר שיש פרסומות שהן מסתובבות ברשת של דברים שקרו בחוץ, אבל הם לא קרו מעולם. לדוגמה, פרסומת שנעשתה... The North Face, עשו את זה בביג בן בלונדון, ראיתם? לא. הביג בן עטוף במעיל של The North Face, אנשים מצלמים, זה ממש סרטון שנראה כמו סרטון כזה אורגני שקורה בסטורי או רילס כזה חמוד, וזה לא באמת קרה? אה, עשו את זה עכשיו עם המכנס. נכון. יפה מאוד. אני לא, לא, אני לא איתנו. אתה לא איתה? לא, לא שמה. עשו את זה גם, כיכר דיזינגוף כאילו עטופה בסרט צהוב של החטופים. לא קרה מעולם, זה לא קרה מעולם. כאילו עשינו משהו בשטח וזה ולא קרה, אוקיי. כן, זה די מטורף. זה גרילה מדומה, זה הדבר הכי חסכוני שיש, כי לא באמת צריך להפיק את הדבר הזה. עושים הדמיה וכאילו מפיצים שזה קרה, אוקיי. שזה כן, זה אוקיי. זה יכול לעבוד רק בדור שלנו, כי אנחנו דור, הוא חשוף לכל כך הרבה מידע, אבל הוא לא מצליח לעשות רגע גוגל ולהבין מה קרה באמת ומה לא. נכון. עכשיו מלא בעולם שזה קורה, ואתה לא בטוח מה קרה בביג בן ומה לא. אבל פה זה בתל אביב, ואנשים היו ממש בטוחים שהדבר הזה קרה. אבל כשזה משרת אותנו, אז לא אכפת לי. בדיוק. זה בדיוק העניין. זהו, זה... אין לי שום אינטרס לצאת נגד זה. הרי בסוף, גם יש מספר, קוראים לזה הרי בפרסום few too many, כאילו מעט אנשים, כמה אנשים, כמות מסוימת של אנשים נחשפת לדבר הזה בפועל, אבל אז כשהם מתעדים את זה ומפיצים את זה ברשת, אז הרבה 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 יותר אנשים יראו את זה. אז מה אכפת לי עם ה-few שצפו בזה, זה 200 איש או 0 איש, העיקר שה-many ברשת יהיה הרבה אנשים. נכון, לגמרי. לא, בכללי גם אנחנו בעידן של פוסט אמת, שזה מאוד מאוד מדאיג, יחד עם הפייק ניוז והכל. זה שימוש לטובה מה שאתה הצעת, אבל יש המון המון שימושים אחרים לרעה. זה אשכרה שימוש נכון בפייק ניוז. אפשר כן, לומר, כן, נכון? כן, משהו כזה. כן. אנחנו גם עשינו את זה עם הקמפיין של הקשיבי בקולי לפני שנתיים. זה לא באמת קרה. מה זה? זה לא באמת קרה, הם לא באמת התעוררו לתחייה. לא באמת, זהו, הם לא באמת התעוררו לחיים. לא חשוב לי להגיד את זה. מיכל סלע לא באמת, כן, זהו, כן. אני אעצור כי זה לא מצחיק יותר. זה, אבל זה היה באמת קמפיין מאוד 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 חשוב. כן. לא, זה, כן, זה גם עובד. תראו, אני אכפיש רגע את העובדים והעובדות שלי, שהן פרסומאיות ופרסומאים, והם מתעסקים בדבר הזה, ואשכרה בקבוצת הוואטסאפ של המשרד, רצה אותה פעילות מהטיימסקוור. ראיתם מה עשו בטיימסקוור? וזה לא באמת. אני רק השבוע גיליתי שהאפשרות הזאת קיימת, לא נעים לי להעיד את זה על עצמי, אבל אני מרגישה מחויבת. אני לא יודעת בכלל שזה אפשרי, כאילו. שאפשרי מה? לעשות הדמיה ברמה כזאת. כן, שזה ממש נראה אמיתי. ושיש את, את, את הזה עם המכנס, אז יש מישהו שכאילו אשכרה מצלמת את זה גם, כאילו בפריים. אגב, זה... בכל פריים כזה, תמיד יעמוד בפריים מישהו שמצלם, וגם ערכו לו את זה בתוך הטלפון, כן. כדי לייצר. מגניב מאוד. אנחנו, גם, אנחנו גם מכירים באופן אישי את אחד מהיוצרים של הדבר הזה. נכון. טוב. ולא נגיד את שמו. יאב דרייזן. לא רוצים לתת קרדיט. לא, הנה נתנו. אז זה דבר שלא קרה, אבל קרה השבוע. יש דבר שעדיין קורה, וזה טרדס. האם את טרדס אתם זוכרים? נו, באמת. הרשת החברתית שקורה. זה היה השבוע הכי טוב בחיים שלי. באמת שהייתי שם. זה לא היה שבוע, חברים. זה היה 5 דקות. זה היה 5 דקות. 5 דקות הכי טובות בחיים שלך. חבר'ה, אני עוד שם. אני מחכה לאנשים שיצטרפו. רשת חברתית שקורסת לתוך עצמה, פשוט קורסת לתוך עצמה והופכת לרשת שמלאה באנטישמיות. רגע, היא נעלמת? כאילו באמת? היא בקריסה מוחלטת. תן נתונים, מה... אז יפה, אני הכנתי המון נתונים, לא התפסתי אותם, ולכן אין לי נתונים, אבל מכתבות שהתפרסמו השבוע... פשוט רשת שתוך יומיים הגיעה למספרים אסטרונומיים, בערך 200 מיליון משתמשים, משהו לא נורמלי. אני חייב להבין, אבל הם כפו את ההצטרפות, הרי הם אמרו, כל מי שיש לו אינסטגרם מצטרף לרשת הזו. אבל מרק צוקרברג הוא חזק בפלופים בשנים האחרונות. הוא באמת ציפה שזה יצליח, שזה יהיה משהו גדול שהחליף את הטוויטר, או שזה היה מין הטרלה כזאת... הוא ממש ציפה. אתה לא משקיע כל כך הרבה בשביל הטרלה, הוא הקים אשכרה פלטפורמה, כאילו. פתחתי אפליקציה, אפשר לחשוב, גם אתם פתחתם פודקאסט. בסדר, אבל אנחנו עשינו את זה בקליל, הוא לא בא יום לפני לאשתו, אמר לה, אני הולך לעשות רשת חברתית, אני מחר ישיק את זה, וזה היה פה איזה עניין. לא, היו שם איזה 2 דקות תהילה מקסימות, שכולם כתבו, מה זה, מה עושים פה, מה עושים פה, מה זה, מה עושים. תגידו, מה אתם אומרים, עבד עליו הכלח על צוקרברג? שאלה, זה מעניין, כי נראה שהוא לא מנווט נכון את הספינה כל כך...
כן, זה מרגיש כמו בעולמות הספורט שיש קבוצה שהרבה מאוד שנים מצליח לה, כן. ואז כבר לא, והמאמן הולך הביתה. תרשו לי להרשים אתכם, זה כמו רונלדו שמשחק עכשיו אצל הסעודים, ועושה שם פישולי, הוא מפשל, נכון? וואו, אין להם מושג בכדורגל. או סעודים או סוג אחר של ערבים, נכון? בוא נעצור, תחז כול. אוקיי, אני רציתי להרשים ולא הצלחתי. רציתי להיות תקיעה בכדורגל. אני התרשמתי. אני אסביר לכם מה זה פנדל. אני חייב להגיד שאני הכי מרחם בזה של הטרדס. היה את האלה באמת 3-4 ימים שהטרדס עבד, שפתאום נהיו אושיות טרדס. נכון. אני לא זוכר אפילו מי, אבל כל מיני. דיאן שוורץ. כן, כן. דיאן שוורץ. וואי, מסכנה עד שהיא קיבלה כזה פתאום מלא עוקבים, ואז כזה, רגע, איפה אתם? איפה כולם? וואי, איזה בסה. וואי, זה ההתרסקות הכי מהירה. יחד עם מר צוקרברג, שאב אותם למטה. ואפרופו דיאן שוורץ, תנו לי לחבר את זה לידיעה האחרונה, אני לא יודע אם זה יתחבר, אבל אני אנסה, שיש עוד רשת חברתית חדשה, שהיא ICQ, המקושרים, מה שדיברנו אתמול. דיברנו על זה אתמול, אני ואתה. כן, דיברנו אתמול, זה פודקאסט, אז אתמול יכול להיות תמיד. דיברנו שנה שעברה. לא, אתם בטח נתקלתם במה שקורה. קודם כל, אני משייך את זה המלחמה, אני עושה בילדאפ. אנשים צמאים לחזור להיכרויות. אתם רואים, קודם כל, קבוצת פייסבוק מאוד מוכרת, קוראים לה סיקרט תל אביב. כן. היא נהייתה אתר הכרויות. כולם מפרסמים, ולכולם אותו פרסום, הוא מתחיל תמיד ב... אז הצטרפתי לטרנד. עידן, 37, מטר 66, שחום, אוהב וזה. אז זה קרה גם בטרנד שרץ בשבוע האחרון, ב-Add Yours באינסטגרם, שאנשים... מצרפים, מה הגובה שלהם, הגיל שלהם, חיה אהובה, מרק אהוב, כזה. אני ראיתי מישהי מעלה את זה, ולא הבנתי אם זה פילטר שאני צריך לשתף אצלי. כן, כן, אתה עושה את זה על עצמך, ולשתף את כולם, מה מאכל אהוב עליך. למה? זה ממש אדיור, אני מחבר את זה לאותה, זה תופעה, אנשים צמאים להיכרות. זה כאילו משהו שקרה, אגב, גם בקורונה, זה הייתה צמיחתם של במבל וטינדר שחזרו כזה, אז עכשיו אנחנו קצת הולכים אחורה, זה מזכיר לי שין ושוקס ומקושרים, וכאילו... שוקס. מה עשית לי עכשיו? זה מזכיר דברים נורא סימפל, כאילו, וזה יפה. וואי, זו הייתה תקופה שאני גיליתי את הבנים, אין בן בשין ושוקס שלא קיבל ממני הודעה. הייתי פשוט כותבת בחיפוש דלת, כל השמות באות דלת, היי, מה קורה? יו. אני אמסתי שם בשין, באמת, אני לא יודע. אמסת בשין בדלת. כן. האמת שזו הייתה תקופה... כל א' ב' אמרתי. זו הייתה תקופה מעולה לסטוקרים, היה הרבה יותר קל למצוא אנשים, היום קשה. קשה, גם אנשים שכבר אתה יודע מה השם שלהם, פעם יכולת לחפש לפי עיר, לפי איפה הוא עובד וכאלה, היום אתה כבר לא יכול להגיע. תגידו, אתם בטוויטר? אני לא. גם אני לא. אתם לא בטוויטר? אנחנו בטרץ, אבל... איי, איי, איי. טוב, יפה. יפה מאוד. חברים, אז זה אלו היו החדשות שרצינו ככה לחשוף בפני המאזינים. תודה לאוריה לוי שלנו, היקרה, מקסימה, מסולט אנד פפר, שעזרה לנו להביא אותם לשידור. תמיד לא הבנתי מה כל כך מורכב ולהביא לשידור, אבל הנה, היא הביאה את זה לשידור. לא, היא מומחית טרנדים, אפשר להגיד. כן, כן, אז היא באמת עזרה לי, באופן אישי היא עזרה לי להביא את זה לשידור. מחכים לשמרית. טוב, אני הבטחתי לכם בתחילת התוכנית שאנחנו נחכה לשמרית. עכשיו בוא נסביר את הדבר הזה, כי נראה לי שזה יותר מדי בדיחה פרטית, בכל זאת פודקאסט, בוא נספר רגע מה קורה פה. כולנו התמודדנו במצגות מכרז, שזה קורה רק בעולמנו, שאינסטלטור בא לעשות עבודה, אף אחד לא אומר לו, אתה יכול לפתוח לי צנרת בשירותים אחרים רגע, שאני אראה איך אתה עושה את הדבר הזה? זה קורה רק אצלנו? אני עושה את זה אגב. גם אני. יש לי סטנדרטים אצל השרברבים שלי, בכל זאת. כן. אני בדודים ככה. תפתח את הדוד הזה ותגיד לי, אז אצלנו זה קורה בעולמנו, למי שלא יודע, זה נקרא מצגת מכרז, באים טובי המוחות, אנו מתחרים אגב אחד בשני, ויש שתיקה מביכה, כי למרות שקובעים שעה ומגיעים בזמן, יש בערך 20 דקות של תקלות טכניות ולהתחבר לזום, ועוד 20 דקות שמחכים לשמרית, שם גנרי שנתנו לאיזושהי סמנכלית שחייבת להיות נוכחת בפגישה. את הזמן הזה אנחנו מנצלים רובנו בשתיקות מביכות לצד דעות לא פופולריות שזה בדיוק הזמן להגיד אותם, כי אחרי שאנחנו בעצם אומרים יו חם בחוץ אז יופי מתחילים לפתוח קצת יותר. אז הילה, נתחיל איתך הפעם, תני לנו זהו. אז אני כאילו לא יודעת אם זה עד כמה זה לא פופולרי, אבל הזקות, כאילו, כולם מפחדים מהזקות. אני מוצאת את זה שזה ממש בזבוז של מיטב כספי.
האזעקה תפסה אותי אצל הפסיכולוגית. עכשיו אני משלמת 400 שקל על השעה הזאת, אז אני רצה, בוא נה, אני מתעסקת מלא בכסף, ואני שבעת שאני לא בן אדם גרזן. אני אזמין את כולכם אחר כך לקפה במטבחון פה. יאללה. אני אוכיח לכם את זה. ואני עוצרת את הטיפול, ואני רצה איתה למדרגות. עכשיו, אני לא ויתרתי כאילו על הזמן הזה, ואנחנו, תוך כדי שאנחנו רצות במדרגות, אני כאילו, תקשיבי, הקשר שלי עם אבא שלי ידע להיות במורדות, ואני אסביר לך. עכשיו, ואז הסתיימה הסגה הזאת, ואז היה יום אחר, הייתי בבעלי, היה במילואים, אבא שלי היה לקראת הסוף, והיה לי יום הולדת. אז וואלה, זה היה אחד הימי הולדת היותר מבאסים שהיו לי בחיים, ובעלי אמר לי, יאללה, נזמין לה מסאז' הביתה. באה המסאז'יסטית, הגברת, שמה לי את זה, המגבת, כל הקונסטרוקציה הזאת, שוכבים על הזה, תנשמי, מה תנשמי, פתאום, הזקה כאילו של החיים. עכשיו, אנחנו רצות לממד, אני עם המגבת על הראש, מגבת על הזה, והבחורה לא מורידה ממני את הידיים, כאילו, היא הייתה כל כך מסורה למסאז', כל כך מחויבת, וביחד ננצח, חברים, באמת, זה ניצחון הרוח על ה... אין לי מה להגיד, כל כך מעריכה אותך, הדר, תדעי לך, אני מעריכה אותך. איזה עם יש לנו? איזה עם? איזה עם? שמרית עוד לא הגיע? לא, עדיין לא הגיע. בבקשה. שמרית. אני רק חייב להגיב לה שאני עושה עכשיו כזה סשן של טיפולי שיניים, ופעמיים היה לי באמצע, באמת, טיפול של שעתיים כזה, קודחים את החיים, ברגע שסיימו, שמה לי מראה בפנים, אזעקה. פעמיים זה קרה לי, ברגע שמביאה לי את המראה לפנים, בפעם השלישית זה כבר כזה... מחכים, היא כאילו מוציאה לי את המראה, ואנחנו כזה, רגע, יש לזקה, אין לזקה, אבל נראה, רצים כמובן עם כל ה... וואו, איזה פחד זה באמצע הקירה? מה זה, אם זה היה באמצע, אני לא יודע מה הייתי עושה. יש את הרגעים שאתה מדמם. אם זה באמצע ניתוח אורולוגי. ורופא שיניים שאתה כבר עם אפוד, הם הרי שמים את האפוד הזה ובורחים, נכון? בצילום שיניים. נכון, אתה כבר עם קרמי. אתה שם קרמי ובורחים לך. אני אף פעם לא הבנתי יופי, איפה שמרית? שמרית זה עדיין לא הגיע. עדיין לא הגיע, היא תקועה בפקקים. אני רוצה להגיד לך, אם כבר אמרתם בהקשר של המלחמה, אז אנחנו עוד מחכים לשמרית הרי, כאילו היא לא פה. כולנו פה. אז יש מונח שהוא קצת קשה לי איתו. כולם אומרים, רואים כתבה עצובה וקשה וקשה, ואז אומרים, וואו, זה היה גרוף בבטן. עכשיו, איך זה נהיה כל כך שגור הדבר הזה? קודם כל, מתי פעם אחרונה מישהו פה קיבל אגרוף בבטן? בדיוק. אני. כן? אני הולך מכות הרבה עם האחים שלי. הרסת את הפינה. לא, לא, אבל קודם כל... לי זה לא קרה, אתה יודע מה? לא. למה? אתה הורס את ה... לא, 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 אתה לא הורס לי. זה דווקא טוב, כי אני רוצה לשאול... לי זה לא קרה. כי אם הולכים מכות בדרך כלל זה כפה או אגרוף לפנים, אבל אגרוף לבטן, כאילו בואו אפשר לנסות להכניס איזה מונח אחר, כאילו למה לא נגיד... נכון, שקצת יותר... כן, להגיד, וואי, איזה כתבה קשה, איזה עצוב, איזה בונה, זה ביתה לביצים, זה כאילו... לא, באמת, אבל לא בקטע של צחוק. לא בצחוק, ברצינות. בואו נעשה, ביתה לביצים. כן, למרות שכולנו יודעים את המאפיינים הפיזיולוגיים שלי, אבל תציע את זה בחוג למגדר. בחוג למגדר, אני לגמרי הולכת להציע את זה. אגב, שמרית עוד לא הגיע, אז אם אתה רוצה להגיד עוד משהו. מה, אני אגיד עוד משהו? תראה, אם כבר במונחים עסקינן, אז גם, סליחה, אני מטומטם. יש מונח שנקרא... איך קוראים למונח? אמרתי לך אותו אתמול, המונח... גובל בחוצפה. גובל בחוצפה. יש מונח שנקרא גובל בחוצפה. למה הוא מונח שקשה לי איתו? כי זה לא כזה קשה להגיע לחוצפה. כאילו, אז למה להגיד גובל בחוצפה? למה חכות לחוצפה? למה? זה לא שאתה מקלל מישהו, אתה אומר לו, מותר לקלל? זה כאילו, מותר. אני לא יודע, אני אומר לא, אתה אומר למישהו, יא בן זונה, אתה לא אומר לו, יא כמעט בן זונה. נכון. בונה, אתה גובל בבן זונה. בונה, הוא צודק היום, הוא בא לפה צודק. אתה גובל בבן זונה. יש בן זונה ויש בן של זונה, שזה כבר חוצפה. נכון. זה ממש עם השל הזה. אז אני רק רוצה לבקש, אמא, להוריד את הגובל, כי זה לא כזה קשה. זה פשוט חוצפה. כן, זה פשוט חוצפה, זה לא כזה נורא גם להיות חוצפה. אני אקח את זה על עצמי. סבבה. אני אקח את זה על עצמי. איזה מזל ששמרית לא פה, אני יכול כאילו לשפוך את ה... רגע, שמרית עוד לא פה? יש לי הצעה לפינה בתוכנית, כי אני גם מגדילה ראש, אני לא סתם פאנליסטית. הצעות חוק זכורות ואהובות. שזה לדעתי זה חייב פינה, וגם כל הקטע הזה עם הזכורות, לא הבנתי את המדד הזה אף פעם, מה זה זכורות? איך זה אומר משהו טוב? אני זוכרת את המורה שלי לכימיה מהתיכון, קהל ריח מסריח מהפה, מה זה אומר? שכאילו, מה העניין עם הזכורות הזה? ורציתי להציע הצעת חוק הזאת, פסקת ההתגברות. וואו, איזה אהובה, איזה הצעת חוק זכורה ואהובה, נכון? חזקו שאהב את זה. אני בעד, קלעתי לטעמך.
אהבתי מאוד. קונצנזוס, יש קונצנזוס. וואי, תקשיבו, אם שמרית עדיין לא הגיע, אני חייב להגיד לכם, תקשיבו. דחוף, תגידי, לא הגיע. באמת, אני חייב לפרוק את זה. בוא נה, איזה כיף בלעדיה. תקשיבו, אבן נייר ומספריים זה חרטה של החיים. סליחה שאני מטריס. לא, בסדר. לא, כי לכולנו ברור למה מספריים מנצחים נייר, נכון? נכון. וגם ברור לנו שאבן מנצחת, מרסקת את המספריים, אבל מה הקטע שמגיל ינקות אומרים לנו שנייר מנצח אבן? וואי. נכון. הוא לא. עוטף, הוא עוטף. הוא לא. למה לא קם בן אדם שאומר, המלך חירום, זה פאקינג נייר, הוא לא יכול לנצח אבן. ועכשיו ניסיתי, כאילו, בכל זאת, אתה יודע, לא חרטטו את זה משום מקום. כנראה שזו סיבה, אז ניסיתי לחשוב על סיבות. כן. הסיבה אחת שחשבתי זה שניירות אפשר לגלגל, לקפל, אוריגמי, לעשות דברים, מה אפשר לעשות עם אבן? כלום. כלום. לזרוק, לזרוק. כאילו, זה שום דבר. לחטוף. זה לא פרקטי, כאילו, אתה אומר. כן, כאילו בקטנה. אלא אם אתה פלסטיני. סליחה? נכון, נכון, אני איתך. שתיים, אוקיי, במה עוד נייר מנצח אבן? סתם, זה הגזעני? חשוב לציין שאני לא גזעני. לא, ממש לא. פשוט אני אמכור את אמא שלי בשביל איזה חצי פאנץ'. אז תקשיבי, אפרופו גזענות. לחטוף אבן לפרצוף זה כואב, נכון? נכון. נגרוף בבטן ובעיטה בביצים. נכון. אבל כולנו מעדיפים את כל אלה על פני פייפר קאט. נכון, נכון. זה כבר גם בזה נייר מנצח. איי, תראה איך תפסתי ישר את הבור. נכון. כן. שלוש, מדובר לא בסתם נייר, אלא בנייר טואלט של תחנה מרכזית בטבריה, במחיר 2.4 חתיכה נייר, שאפשר לשייף באמצעותו אדמת לס, שאגב זה לא בטבריה, זה בנגב. ממש חשבת על זה. כן, אני מנסה למצוא את זה. אני כאילו מדהמת מרמת העומק של ה... הוא ירד שם לעומקים, כאילו. ממש, ששמרית לא תחזור לעולם. לא, לא, היא לא חוזרת, נכון? לא, לא, תמשיך. אז תקשיב, פוקימון ראיתם, נכון? בטח. אז יש את הפוקימון אקזקיוטור, שהוא סוג של עץ, אוקיי? ונייר עשוי מעץ, והוא קורא את ג'יודוד שהוא פוקימון סרלה, זה גם כאילו זה מטורף מה שאתה אומר פה, שזה שילו חזרה. ודבר אחרון זה שאף אחד לא אומר אבן נייר ומספריים, אלא אומרים אבן ירו, נכון? ירו קורא אבן, עם כל הכבוד. צודק. שמע, אתה שמעת את לי פה, את הקרקע מתחת לרגליים. אגב, במקומות שאני בא מהם אומרים אבן שוק, זה בכלל צריך להרוג אתכם. נכון. אוקיי, אבן ג'וק גם כאלה. אני בכם שלא שמעתי את הדבר הזה כזה. אזור נתניה. אז בוא. אין עברית, זה לא... עזוב. אם כבר פגענו בכמה אוכלוסיות. עליהם אנחנו לא מדברים בכלל. כן. יפה מאוד, כל הכבוד לכם. הנה שמרית. שמרית, חיכינו לה. יאללה. איזה מתוקה. איזה כיף שבאת. מדדה על הכבית. זה לא, באמת, זה ככה זה נשמע בדיוק. תודה רבה לכם. מהרגע היא רק בטלפון, כן? זה ברור לכולנו, נכון? זה לא עוזר. יפה מאוד, יפה מאוד חברים. אני, היה לי עוד מחכים לשברית אחת, אבל היא כבר פה. אבל אני רציתי לצאת כנגד האנשים שמתלבטים לה ללכת בקניון אחרי שהם עוברים את המדרגות הנאות. זאת אומרת, הם עלו במדרגות נאות, הם לא חשבו על זה כשהם עלו למדרגות, ואז רק כשהם עומדים וחוסמים אותך עם זה, אבל זה היה פאנץ' כל כך לא טוב, שאמרתי, אני אגיד אותו רק אם... זה פשוט אימא שלי, אז כאילו, אני מכיר את זה. יפה. טוב, דברים אחרונים לסיום, שיש לכם ככה להגיד. יותר מאבן יער ומספריים. ביחד ננצח. ממש ככה. תראו, ניסינו להכניס את הומור בתקופה הקשה הזאת, וגם צריך להגיד שמשרדי הפרסום, ובכלל כולנו עוברים תקופה לא קלה, זה בכלל תקופה לא קלה, שבה כל פרסומת מתחילה ואנחנו עוברים תקופה לא קלה, אבל ברצינות אנחנו ננצל רגע את הבמה לכמה דברים. קודם כל לקוות שנחזור מהר לשגרה, אנחנו מקליטים את זה עכשיו בתקופה קשה, אז שנחזור מהר לשגרה ושהחטופים יחזרו בריאים ושלמים, והחיילים וכולם, וגם ברמה הקטנה שלנו והלא חשובה, שהמשרדים יחזרו לעבודה מלאה, וכי מצב מבאס ולא נעים, והרבה חלטים, פיתורים ועניינים, אז אנחנו מקווים שגם זה ייגמר במהרה. זהו, אלי, תודה, תודה, היה לי חשוב. טוב, אנחנו סיימנו את פרק הפיילוט המרגש הזה. ואני רוצה להודות לכם, מילה סולומון וחזקו שישורון, תודה רבה היה מדהים. תודה שהזמנתם אותם. וואו, ממש תודה, אני זכיתי להיות ברמת השרון מבחינתי. כבוד. כבוד גדול. אני זכיתי להכיר את שמרית סוף סוף. מתוקה, באמת, נשמה אמיתית. ניב דש, שותפי, תודה רבה. שמחת אותי מאוד, ותודה רבה ל-103 FM שאפשרו לנו את הדבר הזה שיקרה כאן, ואנחנו נתראה. אני ואתה אין ספק שלי. אנחנו נתראה, כן. פיתרו אותנו עכשיו?
לא, אנחנו מתראים על בסיס יומי כבר 7 שנים, זה לא... וואו, 7 שנים, אנחנו היינו הפסקת פרסומות, נתראה בהפסקה הבאה, יאללה ביי. ביי. ביי, תודה רבה.